הרב ראי צבא והלכה היית מוז תפשנן ב' עירובין בסדר, זה ארבע סוגי עירובין שיש לנו בשבת. עירוב רצונות, עירוב תחומין, עירוב שלי, אני שם את זה גם באיזה סוגריים כזה. אמרו, תבשילין לא ניגע בו, רק ניגע בו בנקודה. מה זה עירוב תבשילין? עירוב תבשילין? בין יום טוב לבין שבת, כדי שיהיה אפשר לבשל מיום טוב לשבת, אנחנו שמים עירוב תבשילין, ביצה וזה לחם, כדי שיהיה אפשר... ומה זה המצות שיש בבית כנסת כל השנה? המצות שיש בבית כנסת כל השנה זה עירוב חצרות. המצות שיש בבית כנסת כל השנה, שמתם לב שיש מצות בבית כנסת כל השנה? לא. זה לא נראה מצות כבר, אבל בסדר. הם בעצם לכולה מצות? יש, בטוח יש. יישוב של גויים. מה? פה בבית כנסת של נווה יש. פה יש מצות עבודת יד מאדריס. חברים, מה זה עירוב חצרות? מה זה עירוב חצרות? אני אגע בקצרה בעירוב חצרות ועירוב תחומים, ואחרי זה נאריך בכל הנושא של רשויות שבת. עירוב חצרות זה גם עם מקום שמוקף בגדר. למשל, כל נווה מוקפת בגדר אחת גדולה, ובעצם כל נווה... גדר פטרון נחשבת גם מאנו? היא רשות היחיד. גדר של פטרון נחשבת גם לעירוב? כן. מה זה חצרות? עושים גדר? לא. כל נווה היא רשות היחיד. עוד מעט נדבר על איך עושים רשות היחיד ועושים רשות היחיד. אבל כל נווה היא רשות היחיד. אבל בתוך נווה יש... כן, אני אסביר בעל פה, ואז אני... בכל נווה יש גדר גדולה מסביב לכל היישוב נווה. בסדר? אבל בתוך היישוב הזה יש הרבה מאוד בתים. וכל בית הוא נחשב בית בפני עצמו, ויש את המכינה, יש את הישיבה התיכונית, יש את האולפנה שם, ויש הרבה הרבה... בנווה, בנווה. יש הרבה מאוד מוסדות, הרבה מאוד מקומות, וכל בית מהם הוא נחשב בית בפני עצמו. וכדי שכל יישוב נווה יחשב כבית אחד גדול, שאפשר להוציא מהבית לרשות שנמצאת בחוץ, לכביש, לדרך, לשכנים, אני יכול להעביר מבית לבית, חייבים לעשות משהו שנקרא עירוב חצרות. עירוב חצרות זה משהו שהיו נוהגים בזמנם, לכן זה נקרא עירוב חצרות. היו כל יום שישי הולכים לכל בתי החצר, אוספים חתיכת לחם. חייבים להשתתף בזה, נכון? מה? חייבים להשתתף בזה. רגע. לא חייבים להשתתף, שיש דרך אחרת. אוספים חתיכת לחם מכל אחד ואחד מהדיירים בחצר, והלחם הזה כאילו משותף לכולם, ואז בעצם הפך את כל היישוב לבית אחד גדול. ואז אני יכול להוציא מהבית, להחזיר לבית. בלי זה, בלי שעושים עירוב חצרות, אני לא יכול להוציא דבר מהבית בשבת. לכן גם ביישוב הזה, שהוא כולו מוקף בגדר, אם לא היה את העירוב חצרות הזה, אי אפשר לטלטל בתוך היישוב. מה? בדיוק. מה הדרך האחרת? במקום לקחת לחם מכל אחד ואחד? אני מגזר בציבור. לא, אפשר שהרב של היישוב שם בבית הכנסת לחם שהוא משותף לכל תושבי... כן, לחם שמספיק לשתי סעודות. זה ציבור, לא? כל שבת צריך לצאת? עכשיו צריך כל אחד... שני תבשילים, לא? לא, שני תבשילים זה עירוב תבשילים. לא, אחלה לחם, מה? גדר לבד לא מספיק. גדר לבד עושה את זה רשות היחיד, אבל עדיין... כל שבת. צריך לקחת לחם שיהיה משותף לכל תושבי... עכשיו, מה עושים כדי לפתור את הבעיה הזאת, כדי שלא יצטרכו כל שבת? אז פעם בשנה... בדרך כלל עושים את זה בערב פסח, לוקח הרב חבילת מצות, שם אותה בבית הכנסת של ירושלים, או בבית כנסת המרכזי במעלה לבונה, או בכל מקום, במקום המרכזי שלו, שם מצות, והוא אומר, המצות האלה הם עירוב לכל תושבי... מה? הוא צריך להגיד, בעדן עירובה יהיה עירוב לכל תושבי העיר, ובעצם כל תושבי העיר הפכו להיות בית אחד גדול. זה מה שעושים היום. היום בכל עיר עושים את זה. בכל עיר... מה? לחם, כל שבת אתה צריך להחליף. מצה היא מחזיקה מעמד לשנים. אתה יכול כל שבת לעשות עם לחם. בצבא יש טעם? עכשיו, בצבא לא צריך את זה. למה בצבא לא צריך את זה? כי כולם אוכלים בחדר אוכל משותף. כולם אוכלים באותו חדר אוכל. גם אם יש כמה חדרי אוכל, ראיתי אתמול שמביאים בהלכה שגם אם יש כמה חדרי אוכל... רגע, אבל אם אני מעביר חטיף וכאלה, דברים כאלה... אבל המטבח הוא אחד. לא אורס. מה, אם אתה מעביר דברים... בתוך הלחם הוא אומר, אז עושים חטיף? לא, צריך לחם, צריך דווקא לחם. לא, אבל בדירה. שואל מה קורה בבסיס. הוא אוכל חטיף והוא עובר לחדר אחר. אין בעיה, נגלה,
בגלל שיש חדר אוכל משותף, הוא כאילו עושה את הכל כקיבוץ אחד. אנחנו חייבים, לכן גם בקיבוצים, גם אני חושב שלא יודע מה היום, היום אנשים לוקחים הביתה, קיבוצים מופרטים וזה, אבל... לכם אוכלים ואוכלים ב... דווקא לחם? מה? דווקא לחם, דווקא לחם, כן. דווקא חייב להיות לחם, אפשר לעשות מצות, אבל משהו שמשתף את כולם ובעצם עושה את כל היישוב כקיבוץ אחד גדול. אבל בכל בסיס מכאן רמז לקיבוץ מהתורה. מה? בכל בסיס יש עירוב? בכל... רגע, אחרי זה ניגע בעירוב. אבל קודם כל, גם אם העירוב, חברים, גם אם העירוב קיים, גם אם יש פה, בסדר חברים, גם אם יש פה, גם אם העיר כולה מוקפת, אם לא שמנו את הלחם הזה, אי אפשר להוציא מהבית, אלא אם כן, יש לנו חדר אוכל משותף, אני יודע, מקום שבו כולם אוכלים, קיבוץ, אני חושב ששם לא צריך לעשות עירוב חצרות, או כל מיני מקומות כאלה, לא צריך. אבל הרעיון הוא שכולנו הפכנו להיות משפחה אחת גדולה, ולכן כל ירושלים, על ידי שהרב שם את המצות האלה בבית דין הגדול בירושלים, או לא יודע איפה, בכנסת היכל שלמה, לא יודע, כל ירושלים הפכה להיות קיבוץ אחד גדול. כן. עכשיו נגיד גדר, נגיד יש פרצה בגדר. זה ניגע פה ברשויות שבת, בסדר? אני אומר, גם אם המקום הוא מוקף לגמרי ואין בו שום בעיה מבחינת זה, חייבים להוסיף עוד את הנושא הזה של הלחם המשותף הזה. כן. עכשיו, בצבא זה לא קשור כי אין בעצם רשות לכל אחד? לא, כי כן, אין לך רשות, ויש רשות שמשתפת את כולם, יש חדר אוכל שהוא משותף לכולם. אז בעצם כולם קיבוץ אחד גדול. אין קיבוץ. אין, אף אחד לא אוכל בבית. אף אחד לא אוכל בבית. לכן כאילו את כולם משותפים, כולם קיבוץ אחד. רק הרשות לא עוזרת כלום. רק ההיקף הוא לא עוזר שום דבר. אני לפני שנה הייתי ביום כיפור במושב תלמי יוסף. הלכנו שם עם כמה חבר'ה מהמכינה להשלים שם עניין ביום כיפור. ביום כיפור אז היה שבת. ופתאום, אז עשיתי בדיקה אם יש גדר מסביב ליישוב, אמרו יש גדר מסביב לכל היישוב, חוץ מזה, חוץ מכשהשער פתוח, אז עוד מעט ניגע בזה, אבל פתאום אני אומר לעצמי, רגע, עירוב חצרות לא עשיתי. אז לקחתי איזה שני לחמים שהיה לי, ועשיתי עירוב חצרות, אמרתי, אני מזכה את כל תושבי המקום. מה? בכל מקרה לא אוכלים, אבל כדי שאני אוכל להזיז את הילד שלי בשבת, כדי שאני אוכל להזיז את העגלה בשבת, אז אני חייב לעשות את העירוב חצרות הזה. בסדר? אז זה עירוב חצרות, גם שיתוף מבואות, זה אותו דבר, שיתוף מבואות, אבל בזמן בטח למדתם את זה בבטרה, היה גם בסוכה, יש חצרות, ואז חצרות מתנקזים לתוך מבואות. אז היו לוקחים, גם מכל מבוא היו לוקחים ממנו את ה... היום עם המצה הזאת אנחנו פותרים את כל הבעיה הזאת. בשביל זה יש גם תמיד מקומות שחוץ מהגדר ההיקפית נוהגים לשים איזשהו חוט ברזל מקשר על כל ה... לא, מה, אתה מדבר על צורת הפתח? שנייה, זה נגיע לפה, זה נגיע לעירוב רשויות. עירוב תחומין גם ניגע בו בשתי מילים, ואחרי זה ניגע ברשויות שבת. עירוב תחומין זה, יש כתוב בתורה, אל יצא איש ממקומו ביום השבת. כך כתוב בתורה. מה פרשו הקראים את הפסוק הזה מהתורה, איך אמרו? אסור לצאת מהבית, אסור לזוז בשבת. הקראים אמרו, אל יצא איש ממקומו. חז"ל באו ולמדו מתוך הפסוקים ומתוך התורה, שמקומו של האדם בשבת זה 2,000 אמה. מקומו של האדם בשבת זה 2,000 אמה. ולכן, לכל אדם בשבת, אדם לא יכול להיות תקוע במקום שתקוע לשבת. הוא צריך טייל, הוא צריך לנשום אוויר, הוא צריך את זה, ולכן... 2,000 אמה זה קילומטר, לא? זה קילומטר, בדיוק. לכן אדם נמצא פה בתוך עיר, יש לו 2,000 אמה לכל כיוון. הוא יכול ללכת קילומטר לכל שהוא נמצא מהעיר. אם הוא נמצא בתוך היישוב, אז מי הגדר של היישוב? זה רשות היחיד. כן, בדיוק, כי כל נווה, אמרנו, זה נחשב משפחה אחת גדולה. קילומטר משם יש עוד יישוב. אם קילומטר משם יש עוד יישוב. הוא נחשב כל השלומית. אז כל יישוב הוא נחשב כמו 400. ברגע שאני נכנס ליישוב, זה נחשב כאילו הלכתי, כלומר, הלכתי מפה, נגיד, יש לי פה 700 מטר. יישוב? עכשיו אני יכול לצאת מפה עוד 300 מטר. עוד 296 מטר, בסדר? אתה לא יכול עוד פעם אלף. לא. לא, בסדר? כי זה נחשב 400, כל העיר נחשב כמו 400. וזה יש לו שנייה עוד. זה אווירי או...? זה אווירי, כן, זה אווירי. אפשר להגיד, כאילו, אם זה נגיד, על הארץ, אתה יכול ללכת לבד. כן, ודאי, זה אווירי, זה הכל אווירי. אז איך הולכים פה לשלומית?
רגע, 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 רגע. מדהים, חברים. 2,000 קילומטר, סדר קילומטר לכל כיוון אדם יכול ללכת בשבת. זה נקרא על עצם של מקומו. נגיד, השאר פה, ושוב שם, איפה שציירתי. ואתה סיבוב? אתה לוקח, אתה לוקח מהמקום הכי קיצוני, מפה, תגיד שפה יש לך יישוב, אתה לא לוקח מפה, אלא אתה לוקח מפה, מהמקום הכי קיצוני. מאיפה יצאת? זה לא משנה מאיפה יצאת, אתה לוקח מהמקום הכי קיצוני, כי כל היישוב הוא נחשב כמו 400. אתה יכול ללכת יותר מקילומטר. כן, כן. מה? אתה יודע, אתה הולך לראות המקום. כן, כן, אין בעיה. גם בתוך ירושלים, שירושלים אמרנו שהיא כולה נחשבת כמו 400, אני יכול ללכת מעין כרם עד נווה יעקב, למרות שכמה קילומטר זה, מי שמכיר את ירושלים, אני פשוט מכיר את ירושלים. 15 קילומטר, מותר ללכת בשבת, כי כל ירושלים היא נחשבת לרשות אחת. בסדר, כל הבעיה היא לצאת מחוץ לירושלים, אבל מירושלים למבשרת, או מירושלים למוצא, אני לא יודע אם מותר ללכת, שאלה אם יש שם קילומטר. סתם דור. לא משנה איזה גודל העיר. העיר כולה היא כמו... בכוונה גדר הרבה יותר גדולה? כאילו עירוב הרבה יותר גדול. לא, לא, אתה חייב לגדר רק מקום שיש בו דירה, שיש בו איזשהו... בסדר, אז אני אשים בית בקצה וכאילו... אם יש בתים עדיין, אז כן. בסדר, עכשיו חברים, יש אופציה. עכשיו זה דבר שהרבה פעמים קורה בצבא, אתה נמצא באיזה בסיס שהוא ליד איזה יישוב שאתה רוצה ללכת להתפעל שם, או אתה רוצה לקפוץ שם ברגל, אז צריך לראות האם יש קילומטר או לא. אבל יש אפשרות להאריך את הקילומטר הזה. איך אפשר להאריך את הקילומטר הזה? איך אני מעריך אותו? אדם יכול... זה משהו... לא, אדם יכול... עם מה? קומפטור, לא? לא. אדם יכול להחליט שהוא מבטר על הקילומטר לצד הזה, הוא מבטר עליו, ולוקח את כל השני קילומטר לצד הזה. אפשר לעשות דבר כזה. אפשר לעשות דבר כזה. רק לשני הכיוונים השניים ולשם? מה זה, אגב? לא, בכל כיוון יש לך שתי קילומטרים. עכשיו, זה נקרא עירוב, זה נקרא עירוב תחומין. מה אני עושה? אני פה, אחרי קילומטר, אני כבר ביום שישי. חברים, אני ביום שישי, שם פה או אוכל, או קופסת שימורים. אמרת, אתה רצית להגיד קופסת שימורים, לא? לא, מקום פטור, עושים בדרך כלל... לא, מקום פטור, עושים משהו אחר. אני שם פה קופסת שימורים. בסדר, אני שם פה קופסת שימורים של טונה, משהו שאו שאפשר לאכול אותו, שאפשר איתו לאכול משהו אחר. הכי טוב לשים קופסת שימורים, כי אז זה מחזיק מעמד הרבה זמן, ואני יכול כל שבת לעשות את זה. מה אפשר להחביא את זה? שם את זה איפה שאתה רוצה? אתה מחביא את זה באיזשהו בור אחרי קילומטר. ואז אתה יכול ללכת שני קילומטר, נגיד... לא חייב יותר, אפשר משהו שאפשר שמטבלים איתו את הפת. לא צריך לצור לאכול שם, אתה לא צריך לעבור דרך שם בכלל. כל הקטע זה שאתה לא אוכל שם. הקטע הוא שהמקום הזה יכול להיות הבית שלך. אתה גורם במקום הזה יכול להיות הבית שלך. לא שטויות, חס שלום. לא אומרים שטויות. לא אומרים שטויות. אנחנו זה הלכה, זה הלכה בשולחן ערוך, זה הלכה, זה כאילו עובדים על התורה, מה זה? חס ושלום, חס ושלום, חברים, זה כדי, חברים, חזל הבינו, בכל מיני מקומות כאלה שאנחנו רואים דברים כאלה, חזל הבינו שיש קושי מאוד מאוד גדול בדבר, ולכן הם ניסו לראות איך הדבר יהיה מותר על פי גדרי ההלכה. זה לא נבל ברשות התורה, אלא זה היתר בתוך ההלכה, למשל היתר מכירת הארץ בשנת השמיטה. זה לא יפה, זה לא טוב למכור את הארץ לגויים, אבל חז"ל הבינו שאם החקלאות בארץ ישראל תיפגע, או הרב קוק הבין לפני 150 שנה שהחקלאות בארץ ישראל תיפגע אם לא ימכרו את האדמה, ולכן הוא עושה איזה היתר עוקף כזה, או היתר מכירת חמץ בפסח. אתה אוכל ביסלי היום? כל הביסלי שאתה אוכל זה מהיתר מכירת חמץ, איך אתה אוכל ביסלי? לא יודע, יכול להיות שכבר האדון צוויטה שמגיע למכינה כבר נהפך אחרי הפסח, אבל אתה בעצם, אתה עוקף את ההלכה, אבל בצורה שהיא בתוך גדרי ההלכה. חז"ל נותנים לנו את האפשרות הזאת כדי שאנחנו נוכל טיפה להתרחב. אדם רוצה עכשיו ללכת לבקר בבני נצרים בשבת, יש שם שיעור כל כך חשוב בבני נצרים, והוא רוצה, אני לא יודע מה המרחק המדויק האווירי בין פה לבני נצרים. לא, השאלה כמה אווירי, אני לא יודע. כמה אווירי מסוף, לא, אי אפשר להרחיב, אי אפשר יותר ב-2,000 ממש. משהו כמו 3 אווירי. אז נגיד לשלומית, זה פחות מ-2 קילומטר.
יותר אווירי, ובאמצע הדרך יש... אפשר כאילו, אתה לא תעשו את עצמך, זה יכול להיות... לא, יש באמצע הדרך... יש את החממות, אפשר להחשיב את החממות כבית. לא, החממות הן לא בית, אבל באמצע הדרך יש שם קופסת שימורים. יש שם בתים של תאילנדים, זה מותר כאילו בית של גויים? בתים, כן, גם בתים של גויים, זה... אם אתה שם שם המצות. אבל מה שעשינו בראש שנה, אתם זוכרים בשבת של ראש שנה הלכנו לשלומית, היה כבר ביום שישי שמנו קופסת שימורים באמצע הדרך איפשהו, ובעצם זה היה עירוב תחומים שלנו, כאילו אתה קובע את דירתך כאן ואז אתה יכול ללכת עוד קילומטר. זה המקסימום, רק אם אתה יכול ללכת בשתי קילומטר. מה? אז אתה יכול ללכת משם עוד קילומטר. מפה, מהעירוב אתה יכול ללכת עוד קילומטר. אני יכול לשים בסוף קילומטר עוד אחד? לא, לא, אתה לא יכול לתת לי בשתי קילומטר. זה באמת המערכת, פעם. אם המרחק האווירי הוא עוד 20 קילומטר, העיקר זה המרחק האוויר, לא משנה כמה הלכת בפועל. כן. אפשר להגיד שתי יישובים שרחוקים יותר, אז אחד יעשה שדות הקילומטר, השני יעשה שני קילומטר, ואז הם נפגשים בדיוק באמצע, וזה ביחד. הם יכולים להיפגש באמצע, אבל הם לא יכולים לעבור אחד... למה? זה נחשב שלא יפגש באמצע. לא, זהו, שתי קילומטר זה הגש. מה שאפשר לעשות זה לעשות עירוב, מה שעושים מפה... רגע, אז הוא מותר ללכת שתי קילומטר ולחזור אותם, ולא מותר ללכת שתי קילומטר ולחזור אותם. חברים, קצת חברים, צהל, יאללה. יש... שקר! הלו, מה זה? שקר! חברים, חברים, בסדר, תואר, ניסיתי, לא יודע אם הצלחתי לענות גם לשאלה שלך, אנחנו חז"ל, הרבה פעמים נתנו פתחים תחשוב, שללכת קילומטר בשבת זה כלום. מפה לשלומית זה לא קילומטר, מפה לבני נצרים זה לא קילומטר. אז הם רצו להרחיב את זה. אז הם נתנו את האפשרות הזאת, כאילו אתה קובע את הדירה שלך במקום הזה. למה השם ציווה דבר כזה שרק קילומטר? למה השם ציווה דבר כזה? כדי שתנוח בשבת, כדי שבשבת תנוח. בסדר, ללכת עד שלומית, או ללכת עד מקום קרוב, זה דבר שהוא עדיין בגדר מנוחה בשבת, הוא לא כל כך... שמה שאומרים, אנחנו חושב ככה, אז גם היה ממשיך... אז חז"ל הבינו, חז"ל הבינו, שכך ריבונו של עולם כן, אפשר ללכת קצת, לא כמו הקראים שאומרים רק בתוך הבית, לא ללכת יותר מדי, אלא, תראו, שני קילומטר. הרב, כל גוש דן זה רשות היחיד? כל, לא יודע אם כל גוש דן, אבל כל תל אביב ודאי, כל גבעתן, אני לא יודע, השאלה אם יש חיבור ביניהם, אני לא, יש חיבור בין הכל? יש חיבור בין הכל. כן, אז אם יש חיבור בין הכל, אז כנראה, הכל... בטח תקווה לא, כי יש גוש דן. כן, אני חושב ש... איך פעם בגמרא דיברו על רשתי הערבים, אם היום... בגוון שלנו אין... שנייה, עוד רגע נגיע, זה בסדר, זה רשויות שבת, אני רוצה להגיע, כן, רק נופר ונמשיך. אם עשו עירוב ביניהם, אם עשו עירוב, עירוב שניגע בו עכשיו, עירוב לרשויות שבת, אז אפשר... אפשר ללכת כמה שרוצים? לשים משהו באמצע זה מועיל אם אין עירוב. אם יש עירוב, זה מה שמנסים לעשות בין פה לבין שלומית. פה ושלומית מנסים להפוך אותם ליישוב אחד על ידי זה שישימו צורת הפתח בכל צידי הדרך. לעשות איזה שטח אחד. אבל למה אתה רק אם יש בתים? מה? אתה רק אם יש בתים? נכון, איזה אפשר לסמוך על החממות, אפשר לסמוך על כל מיני... חברים, יאללה, רשויות שבת, בואו ניגע עכשיו ברשויות שבת. בואו, זה... מעיקר השיעור רציתי להגיע לרשויות שבת, התחלנו בזה בפעם הקודמת. והגענו לעיקר. התחלנו את זה בפעם הקודמת ואני אחזור על זה בשנייה אחת. יש לנו ארבע רשויות בשבת, תשאירי רק אחד. יש לנו ארבע... חברים, יש לנו ארבע רשויות בשבת, נחזור עליהן בקצרה. מותר לפתוח קצת שימורים בשבת? זה סוגיה של מקל פטיש שבונה. וגם באופן כללי מותר, אם היא לא עופרת לך לכלי אחסון. וזה מן השבוע שבת? מה זה עירוב לרשויות שבת? עירוב לרשויות שבת, זה עכשיו אנחנו מגיעים לזה. בסדר חברים, יש לנו ארבע רשויות שבת. מה עם ארבע רשויות בשבת? כרמלית זה מקום טוב. אני אמרתי מה אני חייב. מה זה רשות היחיד? מה גרד רשות היחיד? מותר לדבר שאתה רוצה. על ארבע בגובה עשר. יפה מאוד. בגובה...
10 טפחים. כמה זה טפח? 9 סנטימטר. מה? 9, 10. לא 9, 8. טפח 8 סנטימטר. תראו איזה יד, של הערבי זה 10. הגעונה בגובה 10 טפחים. גובה 10 טפחים, משהו שהוא 4 על 4 וגובה 10 טפחים. משהו שמתחיל אותו בגובה. כן, שיש לו 4 מחיצות, החדר הזה יש לו 4 מחיצות, נכון? והוא בגובה 10 טפחים, אז החדר הזה הוא רשות היחיד. הוא יותר. נכון, נכון, הוא יותר. 4 על 4 טפחים. הגדר איך צריך שתהיה? ומעלה. שנייה, אני גם מדבר. 4 על 4 טפחים, זה אומר המינימום. אם יש לי פה עכשיו, 4 על 4 עמוד, לא רב? 4 על 4 טפחים. יש לי פה עכשיו איזה קובייה כזאת שהיא איכשהו, אני לא יודע מה, אם לשולחן הזה שהיא גבוהה, בוא נגיד לשולחן הזה, אם היה לו מחיצות, אם היה לו מחיצות מכל הכיוונים, הוא היה רשות היחיד. אסור להוציא ממנו? לא, אסור להוציא ממנו לרשות הרבים. כל הדינים שיש ברשות היחיד, אז מדובר. הרב, יש כאן דבר שאתה יודעת בתוך רשות היחיד? רגע, לא. יש רשות היחיד. ארבע גובה זה ארבע עמוד. ארבע טפחים על ארבע טפחים, בגובה 10 טפחים. זה רשות היחיד. רשות הרבים צריך שני תנאים כדי שמקום יהפוך להיות רשות הרבים. א', רוחב 16 אמה. או 60 ריבו. ב', לא או, אלא שניהם. שובים בו 600. אז אין היום בארץ איש ביום. אולי 600,000 איש ביום. כך אומר השולחן ערוך. איך היה לו? היה לו זה עשירית מהמדינה 600,000 איש. אין מצב. למה? עוברים שם מלא מלא אנשים. בכל מקרה, באמת, באמת, בתנאי השני הזה שהוסיפו לנו חז"ל, הקלו עלינו מאוד, ובעצם היום אומרים כל האחרונים, היום אין רשות היחיד, אין רשות הרבים. אין רשות הרבים, ולכן כל הרחובות, למרות שהם רחבים 16 רמה, שזה 8 מטר, הם לא נחשבים לרשות הרבים, אלא הם נחשבים למה? לכרמלית. כרמלית, זה אמרנו... לא, מקום שהוא לא רשות הרבים ולא רשות היחיד. שאינו רשות הרבים ולא רשות היחיד, כמו ים, הביא פה השולחן ערוך ים, בקעה, בסדר? בקעה, איזה מקום. אתה אומר רק שטחים בחוץ? כל מיני שטחים, שטחים פתוחים. בדיוק, שטחים פתוחים. כל המקומות. זה נחשב כרמלית היום כל דבר? אז לכן היום כל דבר שהוא לא מוקף מחיצה הוא נחשב כרמלית. אם תהיה גדר מסביב לכל הארץ? אם תהיה גדר מסביב לכל הארץ, לא בטוח שהיא תעזור, כי היא חייבת להקיף מקומות שבהם יש מגורים. או יש חממות, או יש כל מיני... אבל מקום תקיף עכשיו את כל השדות פה, זה לא יעזור, זה לא היקף לדירה. צריך שזה יהיה כיף בשביל דירה. אם זה מקיף בכל הארץ, גרים בכל הארץ. אבל בנגב, לא גרים בכל הנגב. אבל גם פה לא גרים בכל מקום. אבל יש שטחים שהם לא גרים. כן, שיהיה גדר כזאת, נביא את זה לגדולי הפוסקים שידונו. שדה זה כרמלית, שדה נחשב כרמלית. למה הרב זה הולך להיות? זה לא שייך לבן אדם, אבל זה לא מקום שגרים בו. ולכן, כן. אז אם נגיד איפה ביישוב, נגיד דשא, ויהיה שם אסור לדרוך על הדשא. לא, אבל אם זה... לא, זה לא נחשב. אבל אם השדה שם... סתם, אסור לדרוך עליו כדי שלא... במקום שאסור לעבור בו, זה לא חלק מהאזור. כן, אבל אסור לדרוך בו, זה כמו רחבת המסדרים בבה"ד 1. רחבת המסדרים בבה"ד 1, אתם מכירים אותה? לא. רחבת המסדרים בבה"ד 1, אם דרכת עליה, אתה מודח מקורס קצינים. אסור לדרוך על הרחבה. למה? כך אמרת איתו, הנהג הנצחי לא מרשה לדרוך עליו. מה? בסדר, אסור לדרוך. אבל זה לא מקום שהוא לא ראוי במסדרים. איפה אסור לדרוך? ברחבת המסדרים. אני דרכתי לו 8 פעם. כן, לא, רק במסדרים מותר. אז זה לא נחשב מקום שהוא לא... טוב, אבל בואו ניגע פה, חברים. חייב להגיד, איפה זה בזכר? איפה זה בזכר? כן. אבל זה לא הבית שלך. אבל זה לא נחשב. איזה דברים תקפו לגבי תבלית? לא, צריך משהו שאיתום תבלים את הפת, אבל זה עירוב תחומי. רגע, חברים, מה ההבדל הגדול בין כרמלית לבין רשות הרבים? רשות הרבים, א', אם אני לוקח משהו מרשות היחיד לרשות הרבים, אני עובר על איסור דאורייתא. אם אני מוציא משהו מרשות היחיד לרשות הרבים, אני עובר על איסור דאורייתא. אז כרמלית פותרת כאילו? רגע, ודבר שני, אם אני מעביר 400 ברשות הרבים, אני עובר על איסור דאורייתא. לעומת זה,
העברה מרשות היחיד לקרמלית, או מרשות, או מקרמלית לרשות היחיד, או העברה של ארבע אמות בקרמלית היא אסורה מדי רבנן. אז זה הבדל ראשון. העברה או הליכה? יש אבל הרבה תנאים. העברה, העברת חפץ. עברה להעביר בשינוי. הליכה אין שום בעיה. אם זה מיועד שבן אדם אחד ייקח את הלכותיים. רגע, רגע, זה פה, זה פה, אתה רואה? אני מגדיל את המאוחר. רגע, רגע, רגע. מה, הליכה מותר ללכת איך שאני רוצה בשבוע? הליכה אתה יכול ללכת איך שאתה רוצה. רק לא ללכת יותר מ-2,000 אמה במקום שלא מוקף. בסדר? חברים, דבר נוסף, כדי להפוך מקום לרשות היחיד, איך אני הופך מקום לרשות היחיד? איך אני יכול להפוך מקום לרשות היחיד? יש לי עכשיו מקום, אני יודע מה שאמרתי אתמול, התלמידים שלי שהתקשרו, שהם נמצאים עם הטנקים בשטח, רוצים להפוך את המקום לרשות היחיד. כדי שהם יוכלו לטלטל בו, כי בקרמלית אי אפשר לטלטל בשבת. אז מה עושים? לא חייבים לגדר, אלא מספיק לעשות צורת הפתח. צורת הפתח זה לשים עמוד, עמוד, וחוץ שעובר מעל שני העמודים האלה. שים בזנת, ואז כל כדור הארץ, ואז כל מקום שבו גרים אנשים, אתה יכול להפוך אותו לרשות היחיד. מה כדור הארץ? אחי, מה כדור הארץ? אתה שם, אתה מקיף מכל הכיוונים. הרי חברים, זה מה שעושים היום, זה מה שעושים היום בכל מקום, בכל מקום בארץ. מה זה חביות? שנייה. זה איך ארבע עמודים? בכל, לא. אתה רוצה לגלור. נכון, נכון. בכל מקום בארץ ככה עושים היום את העירוב. שמים עמוד, עמוד וחוט מעליו, וככה את כל ירושלים מקיפים ככה, עמוד, עמוד וחוט מלמעלה. למה את השכונות בירושלים גם? שכונות בתוך ירושלים זה מחמירים, יש חרדים שמחמירים להקיף, אבל זה לא, מבחינה הלכתית, מספיק העירוב שיש מסביב לכל ירושלים. צריך שזה בגובה מסוים או שמספיק שזה של מטר? צריך שיהיה, כן, עמוד של 10 טפחים ושעובר מעליו חוט מתוח מעל כל העמוד. מעל כל האזור שאתה רוצה לגדל. כן, אז כן, יש כאלה שמחמירים לעשות בתוך, אבל מבחינה הלכתית, ברגע שיש עירוב מסביב לעיר, ובכל עיר בישראל היום יש עירוב. מה עושים? איך עושים? שמים רק את צורת הפתח? כן, שמים צורת הפתח, וזה מספיק. אמרתי להם, קחו בזנתים. איפה שמים את זה? אמרתי להם, תראו איפה אתם רוצים להיות, מסביב לכל המקום שבו אתם רוצים להיות בשבת, שימו בזנתים, עם חוטים מעליהם. ועירוב חצרות. זה נקרא, לא, זה עירוב רשויות, ועירוב חצרות. אתם צריכים לעשות את זה מסביב לכל? כן. את כל האזור, את כל לוד מוקפת בצורת הפתח. מה? איך עושים את זה? כן, דוגמה של הטנקים, את כל האזור שבו הם רוצים להישאר בו בשבת. זה מלא הרב, איך הם יעשו את זה? הם מביאים ביום שישי. היום יש בצבא ערכת עירוב, זה נקרא. לכל פלוגה, כל פלוגה יש ערכת עירוב, זה בזנתים וחוטים, בזנתים מיוחדים שהחוט עובר מעליהם. זה מאוד מאוד פשוט, אתם תראו את זה בסוף שנה. גדר, מה שאביה שאלה לגדר מסביב לכל המדינה, יכול להיות שזה יעזור, לא יודע, אני אמרתי זה, כשיגיע דבר כזה... הבנתי שאם יש שדק בגודל מסוים בפנים, זה מבטל את זה. נכון, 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 נכון. נכון, אז לפי דעתי זה לא יועיל, אבל בכל מקרה, הדרך הטובה היא לעשות גדר, אבל לא חייבים לעשות גדר, מספיק לעשות צורת הפתח. אבל אם נקרא החוט? אם נקרא החוט, אז העירות פסוק. אם יש צורת הפתח, לא חייבים לעשות גדר מסביב לכל המקום שאני רוצה להקים, אלא מספיק צורת הפתח. מה הופך את זה לפסוק? אם נפל, אם אין, חברים, חברים, בואו, חברים, אנחנו מנסים. אנחנו גם ככה, מנסים לדחוס ספר שלם. גם ככה אנחנו מנסים לדחוס ספר שלם לתוך שיעור אחד, אז אני לא יודע אם נצליח. אבל כל הספר הזה פה? לא כל הספר, כל הספר. אתה מבין גם בזה? לא, חסלם, מה זה? יש פה המון הרחבה. איזה גובה העמוד של ה... זה 10 טפחים. כן. חברים, רגע, בואו נתמקד. עכשיו, מתי אני יכול לעשות צורת הפתח שתגרום למקום להפוך להיות רשות היחיד? רק כשמדובר על קרמלית. רשות הרבים, אני לא יכול להפוך אותה לרשות היחיד לעולם. גם אם אני אשים 10 צורות הפתח, זה לא יהפוך להיות רשות היחיד. רק על קרמלית אני יכול להפוך אותה לרשות היחיד. רק כשיש לי קרמלית אני יכול להפוך אותה לרשות היחיד, וכיוון שאנחנו אומרים שהיום אין רשות הרבים, לכן כל עיר ועיר בישראל אפשר
להפוך אותה לרשות היחיד על ידי זה ששמים עירוב, וגם עושים עירוב חצרות. אין להם רשות הרבים, כי אין מקום שהולכים בו 600 אלף איש ביום. כשבירושלים יהיה דבר כזה, מה יהיה דבר כזה? חוץ קודם יש, בחול יש מקומות כאלה שהולכים 600 אלף איש ביום? אבל זה מזמן הוא גם בארץ, לא? מקומות האלה לא יועיל עירוב, לא יועיל צורת הפסח. זה עוד בארץ, לא? מה? עירוב. לא, עירוב זה לא תלוי בארץ, עירוב זה גם בכל מקום בעולם. ואז יצטרכו להקים בנפרד את המקום הזה? כן, כן. יש באמת, יש אנשים... שהמוסד לא נמצא לביטחון? לא, באיילון, לא יודע, צריך לבדוק באיילון, לכן אם באיילון עוברים 600 אלף איש ביום או לא. יש מקומות שעוברים ביחד, אבל... זה עירוב הראשון, בעצם ככה אני הופך... כן. לא משנה כמה המזרח, העיקר שיהיה חוט מתוח. אז אם נפל אחד עמודי בחוט משם מתוח. לא, צריך שיהיה מתוח מעל שני עמודים, אם נפל, אז זה כבר לא... אבל תגיד, יש לי 4 עמודים, אחד מנפל, אבל אם נפל אחד מהם וזה נשאר מתוח, אני לא יודע, נבדוק את זה. מי ששאלה מה שמים חביות, הסיבה לחביות היא מאוד מאוד פשוטה. עמוד יחזיק. לא שעמוד יחזיק, אלא מכיוון שהחוט חייב לעבור מעל העמוד, ואם יש לי עמוד חשמל, אז החוטים לא עוברים מעליו, אלא עוברים בתוכו. ולכן אני שם חבית, שהיא כאילו נחשבת העמוד, לשני הצדדים שם חבית, ומעל זה עובר החוט. החבית בגובה 10 טפחים, ומעליה עובר החוט, ואז בעצם זה עבר להיות... אם השער נפתח, אז תראו בשער פה, בשער בנווה, תראו שיש צורת הפתח מעל הגדר. מה? לא. יש צורת הפתח. עכשיו, אם השער נפתח, זה תלוי. אם זה פחות מ-5 מטר, פחות מ-10 רמות, זה לא פוסל. אם יש פרצה פחות מ-10 רמות, היא לא פוסלת את כל העירוב. אם זה פרצה... אם יש לי פה שער שנפתח, והוא נפתח לפחות מ-5 מטר, עדיין כל הגדר כשרה. לא, כל הגדר כשרה, פחות מ-10 מטר, מ-10 רמות, מ-5 מטר. כן, אבל אם כל העירוב שלי הוא 5 מטר, מה? לא, אין בעיה, העירוב יכול גם להקיף מקום מאוד מאוד גדול, רק שלא יהיה לך פרצות, אתה חייב להקיף את כל המקום. פרצה בגודל 5 מטר, בסדר. בדיוק. אבל אם כל העירוב שלי הוא בגודל הזה, הוא 5 מטר. אז אני תוקע עמוד, אני אומר, יש לי פרצה ב 5 מטר מסביב. לא, זה כבר תחמנות שהיא לא... למה לא? אם תחמנים, צריך אחוזים, אתה לא יכול להגיד 5 מטר סתם. זה כבר מעבר למותר, אבל... אבל, חברים, אז, כן, וואי, יש לכם שאלות? בסדר, כמו שאמרת שעכשיו אני בניתי לעצמי שטח, כן. מותר לצאת קילומטר לכל כיוון? כן, מאז שאתה לא מצאה לצאת קילומטר לכל כיוון. כן, כן, אבל בלי דברים עליהם. בלי דברים עליהם. אסור לטלטל. מחוץ לעירוב אסור לטלטל. בתוך העירוב אני יכול לטלטל. לבוש מותר. זהו, לבוש מותר. שעון מותר, חברים. שעון, לפי רוב הפוסקים, מותר לטלטל גם במקום שאין בו עירוב. אם יש לי טישו בכיס. טישו בכיס, לא? משקפיים. משקפיים, ודאי שאפשר גם משקפי שמש. משקפי שמש, אבל זה בעייתי לשים אותם כמוך. משקפי שמש על העיניים, ודאי שאין שום בעיה. נכון, אני חושב שגם... אם יש כמה פרצות, פחות מ-5 מטר, העיקר שלא יהיה פרוץ מרובה על העומד. אם נופל לך משקפי שמש מותר להרים? נופל לך משקפי שמש, אסור לך לטלטל אותם יותר מ-400. ברשות היחיד מותר הכל. לא, השאלה כאילו הוא אמר אם זה נופל עכשיו, כאילו, תעשה מה שזה עד מוצא שבת, או... לא, מותר לך לקחת, זה 400. אם אתה עכשיו פתאום יצאת החוצה ויש לך מלא דברים בכיס? לא, יצאת החוצה, נפל לך משקפי שמש. אז אתה מרים אותם ושם אותם על העיניים. מה? זה מומלץ. זה מה? לא, אתה יכול ללכת 400. אתה יכול גם ללכת קצת, ואז להגיד. זה משהו אחר, זה משהו אחר. בעלי חיים, זה מוקצה, זה דין אחר בכלל. אסור להוציא באוויר, ואני אסור כן. לא. היא נפלה לך בקרמלי את הכיפה. אתה יכול להרים אותה ולשים אותה על הראש בלי לטלטל אותה 400. אבל לא לטלטל את זה 400. הרב, מה אמרת עם חיות מוקצה? אסור לגעת בחתולה? אתה לגעת, אבל להרים. להרים חיות מחמד, יש... בואו. איזה קריטי, מה?
דיונים על חיות מחמד, גדולי האחרונים שברו את פולמוסיהם. יש לי כלב קטן, בא איזה שעה אחת, יאללה, חברים, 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 חברים. אמרתי לכם שלצערי, זה השיעור האחרון, כי יש לנו עוד מיליון נושאים שלא עסקנו בהם. הנה, מוקצה לא עסקנו, וכל מלא דינים, בישול בשבת לא עסקנו, בשר בחלב לא עסקנו, מלא דברים לא עסקנו, אבל מה נעשה? חברים, בואו רק נלמד על עוד רשות אחת, שהיא נקראת מקום פטור. למה אנחנו צריכים את הרשות הזאת? עוד רגע אני אסביר. מקום פטור, הגדלת השולחן ערוך, הוא מקום שאין בו 4 על 4. מקום שאין בו 4 על 4 טפחים. זה מקום שהוא קטן יותר מ-4 על 4 טפחים. וגבוה מ-3 ולמעלה עד הרקיע. וגבוה יותר מ-ג' טפחים. בסדר? 4 על 4 טפחים, טפח זה 8 סנטימטר. פה יש 32, פה יש 32, נכון? אבל במקום הזה יש 32, אבל זה... 32 מה? 32 על 32 סנטימטר יש פה, לא? כן, אני נסע מיש פה. בוא נגיד הדבר הזה, הדבר הזה הוא מקום פטור. למה? כי פה אין 32 סנטימטר, וזה גבוה יותר מ-3 טפחים, ודבר כזה הוא נחשב מקום פטור. איך אני אעשה עם זה? רגע. עכשיו אתם תגנבו לגמרי. אם עד עכשיו נגנבתם, עכשיו תגנבו. ברוך השם, חז"ל הלכו לקראתנו בדבר הזה. מה קורה כשאני נמצא בפילבוקס בשבת? פילבוקס זה מקום גבוה כזה. וצר. יודעים מה זה פילבוקס? יש מדרגות, כל המדרגות. יש מדרגות, בדיוק. עכשיו פילבוקסים, באמת, בצבא, רוב המקומות, היום בצבא הלכות עירובין מאוד מאוד ברורות, ורוב המקומות מוקפים, רוב המקומות יש בהם עירוב. תמיד יש גם פילבוקס. מסיים לפילבוקס תמיד. מה זה פילבוקס? פילבוקס זה מבנה גבוה כזה שמשלמים החומרים על כל מיני צירים. עכשיו, תראה את החולה נפש, מה אתה בכלל? כן. תעזוב, תעזוב. עכשיו חברים, בואו. אני רק רוצה שנדע מה זה מקום פטור. שקט, חבר'ה! אחרי זה אתם בעצמכם תשלימו מה קורה כשאני נתקעתי בשבת בלי עירוב, תראו את העמוד הבא. אבל רק נבין מה זה מקום פטור. מקום פטור, זה למשל נחשב מקום פטור. בסדר? או עמוד שיש לי פה, עמוד גבוה, שהוא פחות מ-4 על 4 טפחים והוא גבוה. יותר מ-3 טפחים זה מקום פטור. עכשיו אני... לך להניח עליו. אני הגעתי פה לפילבוקס הזה. עכשיו הגיע לפה ג'יפ, הגלגלים, אני לא יודע לצייר כל כך, אבל... בדיוק ככה נראה ג'יפ הרב. בסדר, הגיע ג'יפ, והוא מגיע מחוץ לפילבוקס, ועכשיו הוא רוצה להעביר אוכל מהג'יפ לפילבוקס. עכשיו, נגיד שזה אוכל שמותר, דיברנו על זה, אתם זוכרים בשיעורים הקודמים? נגיד שזה מותר, כי זה אוכל שהגיע בנסיעה מבצעית, והוא לא עשה שום דרך מיוחדת בשבילך, אז זה מותר להביא את האוכל. אבל הבעיה היא שהג'יפ הוא רשות היחיד, והפילבוקס הוא רשות היחיד, אבל המקום באמצע הוא כרמלית, ואסור לי להעביר מהג'יפ. לכרמלית, לרשות היחיד, מה אני יכול לעשות? לשים עליו מקום פטור ולהעביר משם. אם יש לי פה איזשהו מקום פטור, ומה שעושים היום בצבא גם, שמים איזשהו מקום פטור, או שהרבה פעמים יש מקומות בג'יפ שהם מקומות פטור, שמים פה איזה עמוד, ואז אני בעצם לוקח את האוכל, מניח אותו על זה, ואז לוקח אותו לכאן. זה פחות מקילומטר לכל מקום. לא, זה כלום, זה שתי מטר. זה העברה מרשות לרשות פשוט, זה הבעיה. זה פשוט, כדי שאני לא אעביר מרשות לרשות, אני שם את זה במקום שהוא נקרא, מיד אחרי שאני יורד מהג'יפ, פחות מ-4 עמוד, אני שם את זה על מקום שהוא נקרא מקום פטור, שהוא לא שום רשות, ואז מהמקום שהוא לא שום רשות, אני יכול לקחת למקום שהוא רשות. אתה יכול להביא את זה למקום שהוא לא שום רשות? לא, צריך להיות פחות מ-4 עמוד. נכון. ופה, לא, ומפה לפה אני יכול לקחת 4 עמוד, פחות מ-4 עמוד לעצור, פחות מ-4 עמוד לעצור, עד שזה נכנס לתוך... אז אפשר גם לשלומד מפה ככה, לא? בסדר, חברים, זה מקום פטור, שבצבא המון המון משתמשים בו במקום פטור, כי... מה? לזרוק מיר. לא, אוכל. סיר שלך מלך לזרוק אותו. בסדר? בסדר? אם זה לא סיר. זה חברים, עכשיו, אני הבאתי פה בעמוד הבא כל מיני פתרונות לטלטול בקרמלית. אם אני עכשיו בשבת נתקעתי בלי עירוב, אני נמצא באיזשהו חור, באיזשהו בסיס, למשל הקפיצו אותי בשבת, חברים, דבר שקרה קורה הרבה פעמים, מקפיצים אותך בשבת, פתאום אתה עכשיו נמצא באיזשהו מקום ויושב שם, מקום שלא התכוננת שתהיה בו בשבת, אתה יושב שם ואין לך שם מה לעשות, אבל אתה נמצא באיזה מקום מאוד מאוד קטן ומאוד מצומצם ואין שם עירוב, אין שם שום דבר.
יש לך כמה דרכים, או על ידי שכמה אנשים לוקחים פחות מ-400, או ששניים לוקחים ביחד, או שאתה לוקח פחות מ-400, או עברה דרך, מה? איזה מחלוקות רמה ו... לא, יש כאן כל מיני דרכים, תראו את כל הדרכים האלה, כל מיני דרכים. אתה עלה בגלל שאתה במבצעיות או משהו כזה? לא, היית במבצעיות, אז זה בדל, תוכל הכל, אני מדבר על השגרה. היית, יש כל מיני דרכים, הדרך הכי טובה היא להשתמש במקום פטור, ואז בעצם... פטור מותר להעביר ממנו ואליו. כן, אבל צריך להיזהר, כמו שאבי אמר, לא להעביר 400 בקרמלי. כלומר, מפה, אם מפה לפה יש 10 אמות, אז אני צריך לעצור אחרי 3 אמות, אחרי 3 אמות לעצור עוד פעם, ועד שאני מכניס את זה לפילבוק. זה, בסדר חברים, חברים, באמת בשיעור הזה הייתי לא הוגן ולא בסדר. זה היה אמור להיות שני שיעורים, אבל שבוע שעבר, בדיוק באותו יום, חזרנו מ... לכם לא היה, אתם רואים, לכם לא היה לי זמן, ולאו כן היה לי זמן. מה נעשה? חזרנו מבית חולים באותו יום, אז לא היה, מחר יש לי מילואים, אז רציתי שיהיה שני שיעורים להרחיב בכל הסוגיות האלה, אבל לפחות אני מקווה שאת העקרונות הבנו, ראינו אותם, חברים, רגע, שנייה, חצי דקה, רק שם כוח גדול, אני זכיתי ללמוד הרבה מהשיעורים האלה, אני אתמול, גם ישבתי עד 2 בלילה ככה לעבור על כל הספר הזה, לעיין בו, ואתם על האלון. לי זה גרם להמון טוב ולהמון לימוד הזה איתכם, אז יישר כוח גדול לכולם, ובעזרת השם, באמת שתמיד ההלכה תהיה נר לרגלינו, ותמיד נלך בדרכים ישרות, איך כתוב, אל תקרא הליכות, אלא הלכות. הלכה זה הדרך ללכת בחיים, שנדע ללכת בצורה יקרה וטובה תמיד, בעזרת השם יתברך. תודה רבה, רב, תודה רבה, תודה. בוא נעזור לו את זה, איפה רוצים פה? עכשיו, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.